שלום, אני שוקי סדר. לוחם MMA מקצועי בלתי מנוצח. זה אומר שאף פעם לא ניצחו אותי בקרב מקצועי, ולא ינצחו. היום רציתי להכניס אתכם קצת לספרטה קריות, ולהראות לכם מה עומד מאחורי ספרטה, המכון הכי מאותר בישראל. בואו איתי. נכון לעכשיו יש לנו קבוצות של MMA ואגרוף תאילנדי. יש לנו קבוצות של יסודי, חטיבה, תיכון ובוגרים. בקבוצות שלנו יש לנו חבר'ה שמתחרים בכל התחרויות בארץ. וביחד עם ספרטה חיפה אנחנו מייצרים הכי הרבה אלופים בארץ. באימונים שלנו אתם תלמדו את הטכניקות הכי טובות שיש, טכניקות שנבחנו בזירה ובכלוב ברחבי העולם על ידי הלוחמים שלנו בספרטה ועל ידיי. אנחנו בספרטה יש לנו הכי הרבה ניסיון בתחרויות ואנחנו רוצים לתת לכם את הידע הזה, ב-MMA, אגרוף תאילנדי או קיקבוקס. בין אם אתה רוצה להתחרות וללכת עם זה עד הסוף, ובין אם אתה רוצה ללמוד את זה להגנה עצמית, או סתם לכיף. בואו להתאמן איתנו, מבטיחים לכם שיהיה טוב.